התחיל. מה אתה אומר, אהוד? שם הוא לידך, תסתכל, הוא שתי כיסאות. חבר'ה, אנחנו מצאנו את ג'ון קליז, הנה שם הוא יושב, אתם רואים האיש הזה פה ליד החלון, זה ג'ון קליז. אנחנו הולכים להגיש לו את התסריט, מצאנו אותו מדבר, הוא פשוט בטלפון, אני לא רוצה להפריע לו תוך כדי זה שהוא מדבר בטלפון. אני אקח אותו מהצד, עם התסריט אני עכשיו ביד, וג'ון קליז יושב פה פשוט בצד, והנה אני אצלם אותו. אתם רואים, זהו, אני יודע שזה לא נראה הוא, כי זה מהגב והכל, אני הולך לתת לו את התסריט של לצוד פילים, הסרט שלנו החדש. ואנחנו הולכים לשאול אותו אם הוא אוהב את התסריט ואם הוא רוצה לעשות את הסרט. ואני אומר, מוני מושונו, ששון גבאי, התכוננו, צריך להביא לכם אחלה חבר. אהוד, מה, לגשת אליו עכשיו או אחר כך? כן, תן לנו בוא לדבר, מה אתה רוצה לקפל עליו ככה? אין לי מוסי, הוא אנגלי. טוב. אבל אי אפשר לצלם את זה שאנחנו ניגשים אליו. אסור לנו לצלם את זה, כי זה יפיל את העניין. אז אני אספר לכם איך היה, איך שאני מדבר איתו, ומה קורה עוד שנייה.